אירוע הנפת הדגל הכחול, זה בעצם אומר שאנחנו הגענו לסטנדרטים של קו תקן סביבתי ברמה הבינלאומית הגבוהה ביותר, ואין שמח ממני להיות שותף לחוויה הזו. תו הדגל הכחול זה בעצם מפעל עולמי, בינלאומי, שבעצם נותן הגדרה ונותן תנאים לחוף, שהוא צריך להיות חוף ציבורי וחוף עם שירותי הצלה. חוף ששומר על הסביבה החופית, על החי שיש בתוך הים, במידה ויש ערכי טבע בים. אני חושב שהחוף הוא חוף יפה, צריך להמשיך להקפיד שהוא יהיה נקי, ואני חושב שהחוף הזה בהחלט ראוי, והוא הוא מייצג נאמנה את העיר אילת. הבאנו לחוף בעצם מגוון של פעילויות משפחתיות, גם טרמפולינות, גם טיפוף על כדורים, שקי גרוף, את מה שנתנו למשפחות לטעום בקטן, עכשיו בעצם אנחנו מביאים קהל ממועדוני הכושר, ובעצם עושים הפנינג אמיתי עם מאמני כושר מובילים באילת, בארץ, ביחד איתי, כשהמטרה היא בעצם לסיים את הטקס כאן באיזושהי חגיגה אקטיבית. אילת כבר לפני כ3 שנים הוגדרה כקריית הספורט הבינלאומית של מדינת ישראל. אני יכול להגיד שנכון ליום מבלים באילת מדי שנה מעל לרבע מיליון ספורטאים בפעילות ספורטיבית רבת היקף. אני חושב שאילת קודם כל היא באמת איזה סמן ימני בתחום של פעילות גופנית בחוץ. המזג האוויר כאן נהדר, גם שחם אין את הלחות של אזור המרכז. יש כאן חופים מדהימים, לא סתם אחד הטריאטלונים הכי גדולים נערך באילת, ואני מתחרה כאן המון שנים. הטבע נורא קרוב, אפשר לצאת להליכות, אפשר לרכב בשטח, לעשות כאן דברים מדהימים. מבחינתנו חיים אקטיביים זה קודם כל להתאמן בחוץ, להתחבר לטבע, והעיר אילת משופעת בטבע מדהים, וזה החופים שלה. על החוף, בתוך המים, פעילות ימית, פעילות ספורט במתקנים, ויש כאן באמת מתקנים מדהימים. מבחינתנו זה אותה שפה, הכל אותה שפה. We've been invited in there to come and participate and have some good exercise and some fun. כולם יבואו, זה רק הייתה יריית הפתיחה. תזכרו את זה.